מוריי ורבותיי, באמת מוריי ורבותיי, רבותיי, ציבור הבנים כזה גדול, אני בוודאי לא שייך לרבני המרכז, אבל כשרב זלמן הזמין אותי לבוא בנושא שהוא עוסק בו, חשבתי לנכון לבוא, כי הנושא שהוא מדבר עליו הוא לצערי לא פופולרי. לא פופולרי. יותר פופולרי ההפך מהנושא שהוא מדבר עליו. אבל האמת איתו, האמת עם העניין של אחדות, עם כל חילוקי הדעות, עם כל חילוקי הדעות, שמן הראוי ללבן אותן, אבל האמת הגדולה היא באחדות. וגם ההצלחה היא באחדות. וגם עשייתא דשמיא היא באחדות. כך אומרים חז"ל, ואני מאמין במה שחז"ל אומרים, שדברי חז"ל הם לא איזה, אני יודע, מליצות. מה שחז"ל אומרים זה אמת. אז אם חז"ל אומרים דברים חזקים, מה המשמעות של האחדות? אז נאמנים דבריהם. אבל אני מבקש, אז ממילא אני בא לחזק את העניין של האחדות. אז אני מבקש להוסיף גם עוד משהו אחד. מוריי ורבותיי, אני אומר את הדברים לציבור הבנים גדול שיושב פה. המציאות בעם ישראל, יש ציבור אדיר שאני אשתמש כיום במילה ולקרוא להם מסורתיים, ציבור אדיר שהוא רוצה שמדינת ישראל תהיה מדינה יהודית, שהוא איננו רוצה בתחבורה ציבורית בשבת. אני מדבר יהודים שהם בעצמם אולי לא מקפידים על כל סעיפי שולחן ארוך בעניין השבת. הם עצמם. הם יודעים שהם לא מקפידים על כך. אבל הם רוצים שמדינת ישראל תהיה מדינה יהודית. צריך להתעלם מאותה קבוצה זעקנית בכיוון ההפוך. המציאות בשטח היא אחרת לחלוטין. ואני חושב אין כמו הרבנים שצריכים לרומם את הקבוצה הזאת, מה זה הקבוצה? את עם ישראל, ולקרב אותה לאמת. אני מרגיש שזה צו השעה ממש. צו השעה ממש. לעומת מציאות שיש מקום לבקר אותה, מציאות מכאבת, כל מיני דברים, כל מיני תוכניות שאנחנו שומעים עליהן. תאמינו לי מה שאני אומר, זה לא דמיונות, זה מהשטח. כמה יהודים לא רוצים בזה, הם רוצים ממש מדינה יהודית. ואני חושב שעל זה זכותם המלאה של רבנים לדבר ולעורר את הציבור לכך.
והדבר הזה הוא ממש צו השעה, ואין ספק שבעזרת השם תהיה לנו גם סייעתא דשמיא לכך, ואין ספק שמי שמוביל את כל התהליך הזה של התהליך של גאולת ישראל, הוא ודאי יסייע בכך. אז גם אני אסיים בחזק ונתחזק בדמנו, בתורתנו ובדרי אלוקינו.